שמי אינה, אני ישראלית, חייתי הרבה זמן בארץ, 18 שנה. עליתי ארצה בסוף 1990, ולפני שנתיים, מסיבות אישיות, חזרתי הנה. אני נולדתי פה בסנט פטרבורג, ותמיד התגעגעתי לעיר המולדת שלי. ואני רוצה לספר על ההפתעה, על הרגשה הפנימית שלי למעשה שקרתה לי פה. אני כבר שנתיים פה, אני חוזרת על עצמי, ואחרי שנה שבעצם, אחרי שחזרתי הנה, התחלתי להרגיש שפה אני יותר ישראלית מאשר הייתי בארץ. פה אני, שם אני הרגשתי שאני רוסייה, ו... זו הייתה הרגשה פנימית שלי, לא שאנשים עשו לי את זה בכוונה, אבל זו הייתה הרגשה שלי פנימית. ופה אני התחלתי להרגיש שאני הרבה יותר ישראלית מאשר שהייתי שם, והתחלתי להתעניין להיסטוריה של מדינת ישראל, לשורשים, אפילו לנושא של תנ"ך וכל מיני... אפילו נושא של דת התחלתי להתעניין. בארץ לא היה לי את זה בכלל, אפילו... החלטתי שאני הולכת עם מגן דוד על הצוואר, שבכלל בארץ לא חשבתי לכיוון הזה בכלל. ואפילו שמשפחה שלי, שבעצם גם ככה הייתה יהודית, ששיניתי לעוד יותר יהודית, ועשיתי את זה בכוונה פה. אני שומרת על השורשים שלי עם הארץ כמובן, ואני בקשר יומיומית עם ישראל, נשארו לי שם חברים. ואני החלטתי שבינתיים אני חיה פה, יש לי פה דירה, ומבחינה כספית וכלכלית אני הרבה יותר טוב לי, כמו שאומרים. אבל אלוהים גדול, כמו שאומרים, סביר להניח שאני עוד אחזור לישראל, כי החלטתי לאהוב אותה. פה ברוסיה החלטתי לאהוב את ארץ ישראל, ואין לי כמובן שום טענות, לא כלפי ישראלים ולא כלפי ישראל. פשוט לא הלך לי שם, כמו שאומרים. התפרקה לי משפחה ואני התגרשתי, ומי שהתגרש פעם בארץ, אני לא מקנה בו. זה תהליך מאוד מאוד קשה, ויש לי אהבה כלפי ישראל, ויש לי געגועים מאוד מאוד חזקים. בעצם אני עליתי לשם, הייתי בת 23, היום אני בת 44, זאת אומרת, מחצית מהחיים שלי, הבוגרים הם עברו שם. המנטליות שלי השתנתה מאוד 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 מאוד, אני מרגישה את זה. רק עכשיו התחלתי להבין בעצם האנשים שחיים פה, כי מההתחלה לא יכולתי להבין, השונה במנטליות הוא היה כל כך חזק, שלא יכולתי להבין אנשים, מכיוון שלמרות שמדברים אותה שפה, אבל היה לי מאוד מאוד קשה להבין אנשים. למרות שחלקם הם חברים שלי שגדלתי איתם יחד. התחלתי לקרוא בעברית, והתחלתי, גיליתי שיש פה קבוצה בסן פטרבורג, בלב לבה, כמו שאומרים, אנשים שקוראים עברית, שמתרגמים מהתנ"ך, ובאמת בעצם הרמה של עברית שפה בקבוצה הזאת, אודות פליקס, מעל ומעבר, חברים שלי שגרים בארץ, הם לא מאמינים שאפשר ככה לתרגם, ואני, יש לי מילון עכשיו, דברים שהייתי מאוד מאוד רחוקה מהם. התחלתי להתעניין במוזיקה ישראלית, באומנים ישראלים, בזמרים. זאת אומרת, גיליתי שאני בן אדם חדש. כשאחרי שחזרתי הנה, גיליתי שמשהו מאוד מאוד השתנה בתוכי.